שלום לכולם. ראש חודש אב מגיע, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. השאלה נשאלה כבר על ידי קדמוננו, כיצד ניתן לצוות על הרגש. מצד אחד מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, מצד שני בצד האחר של המטבע, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, איך אפשר לעשות תנועה כזאת ששמה את האדם ולאומר לו עכשיו תהיה עצוב. זאת אומרת, אם המצב הנפשי הוא מצב של עצבות, אז האדם עצוב. אם המצב הנפשי הוא מצב של שמחה, אדם שמח. איך אפשר לצוות על העצבות או על השמחה? אני מבקש להציע שתי תשובות בעניין. תשובה ראשונה, בדרכו של הרב סולובייצ'יק, הרב סולובייצ'יק עושה השוואה בין אבלות ישנה לאבלות חדשה. אבלות חדשה זו אבלות שאדם נפטר לו קרוב, והוא אבל, אבלות שזה מחדש באה לאדם, וכשמתבוננים על הלכות האבלות, אנחנו מזהים הדרגתיות. כשאדם חווה אובדן, כשמישהו נפטר לאדם, אז בשלב הראשון הוא עונן, כן, יושב כמי שמתו, לא כמי, אלא שמתו מונח לפניו. בשלב הבא יש את השבעה ודיני השבעה, בשלב הבא יש דיני השלושים, בשלב הבא יש את השנה. יש פה איזשהו תהליך הדרגתי שכשמתבוננים בו באבלות החדשה, אנחנו מזהים אצל התנועה הזאת, אנחנו מזהים פה איזושהי הדרגה שהתפקיד שלה להוציא לאט לאט את האדם מתוך האבל. הרגע של הטראומה, של האובדן, הוא הרגע הקשה מכל, שבו האדם חרב עליו עולמו, שהוא מרגיש שאין טעם לחייו. מהרגע הזה הוא מתחיל להיכנס לתנועה של הפחתה, של האבלות, שאפילו היא נעשית בעל כורחו של אדם, עד כדי כך שיש מנהגים שמבטאים את הסביבה שאמורה להוציא את האדם מתוך האבלות שלו, גוערים בו על זקנו, מרימים אותו באופן פיזי בשבעה, כלומר באים לאדם ואומרים לו, צא מן האבל, תמעיט באבל, לאט לאט, לא בבת אחת, יש פה תהליך, יש פה הקשבה לנפש האדם, וההבנה שהדבר הזה דורש זמן, שיש בשלות, שיש שחרור, שיש תהליך של שחרור מהאבל, שהוא קורה במשך שנה שלמה, עד שבתום השנה האדם נפרד מן האבלות. אומר הרב סולובייצ'יק, כשמתבוננים באבלות ישנה, כלומר האבלות על החורבן, אנחנו מזהים בדיוק תהליך הפוך. התחלנו בי"ז בתמוז, שלושת השבועות, עם חלק מדיני האבלות, תשעת הימים, לפי אשכנזים, מוסיפים עוד מנהגי אבלות, עוד איסורים על השמחה. יש שבוע שחל בו. אחר כך מגיעים, בסוף התהליך מגיעים אל תשעה באב, שגם שם נאמר הביטוי הזה שאדם יושב, עושה לו קיטון, יושב כמי שמתו מונח לפניו. כלומר, יש פה ממש תהליך הדרגתי בתמונת מראה באבלות החדשה לעומת האבלות הישנה. ובעצם התהליך פה, אם נשים לב, ככה מאיר הרב סולובייצ'יק, הוא תהליך הפוך. זאת אומרת, הוא תהליך הדרגתי שלאט לאט מכניס את האדם אל המקום של האבלות. בהתחלה זה רק קצת, אחר כך הוא מוסיף עוד מנהגי אבלות, אחר כך הוא מוסיף עוד. אחרי תהליך של הבשלה, אדם הגיע לרגע שהוא יכול להזדהות לגמרי עם הכאב, עם הצער, על האובדן, על החורבן, ולחוות ברגע הזה כאילו מי שמתו מונח לפניו. גם פה יש הקשבה אל הטבע האנושי. באמת קשה בבת אחת להפוך את המציאות ולשים אדם ברגע אחד ולהגיד לו, עכשיו תהיה אבל. אבל לתפוס את שלושת השבועות האלה כתהליך הדרגתי פנימי, שהתכלית שלו לדייק את האדם ולהביא אותו אל אותו המקום שבו הוא יכול לפתח הזדהות מלאה עם חורבן על אף שהיה לפני 3,000 שנה, אבל היכולת לעשות את זה מותנית בתהליכיות, שהפעם בניגוד לאבלות חדשה, היא תהליכיות הפוכה. דבר נוסף שאפשר לומר, אני חושב, ששמעתי אותו, אני חושב פעם בשם הרב שגר. הרב שגר אמר שבאדם יש נימים שונים בנפש, שהם משמיעים ניגונים שונים, צלילים שונים, מיתרים שונים, שונים. יש מיתר של עצבות, יש מיתר של שמחה, יש מיתר של געגוע, יש מיתר של השתוקקות. בדרך כלל המציאות פועלת על האדם, והיא זו שמניעה את המיתרים השונים, קורה לו אירוע מסוים. בעצם, לומר מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, ולומר מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, ובכלל לומר ואהבת את השם אלוקיך. הציווי על הרגש מלמד אותנו שאדם יכול לנגן על המיתרים האלה בעצמו. הוא יכול לפעול, הוא יכול להניע, זה קיים בפנים. המקום של הכאב היסודי על החורבן, על האובדן, על הגלויות, כנראה הוא מוטבע ב-DNA של כל יהודי. הוא קיים שם בפנים, גם אם הוא נסתר, גם אם הוא נעלם. הימים האלה
הם ימים שבו האדם מצווה לפרוט על המיתרים האלה, לנגן על המיתרים האלה, ולנגן את הניגון של הכאב, את הניגון של הצער, ומתוך המקום הזה להתבונן באותה נקודה של חיסרון, שיכול להיות שבשגרה הוא פחות חווה אותה, הוא פחות ראה אותה, אבל היא קיימת בפנים, או בתהליך הדרגתי, כפי שמתאר את זה הרב סולובייצ'יק, או מתוך הבנה שהיא קיימת בפנים, ורק צריך לפרוט על המיתר הזה, בין כך ובין כך, הימים האלה הם ימים של התכנסות והתמקדות בנקודת הצער, בנקודת האבל, בנקודת הכאב, בנקודת הגעגוע על כל מה שחסר לנו על בית המקדש ועל גילוי שכינה.